המעניינת ביותר ומתאימה לראש חודש אב, שזה השורש של כל החודש. ומה שנראה פה, טבלה מאוד מאוד משמעותית, בשטח קטן ביותר, ממש תשעה באב, כל הצרות שהיו בתשעה באב. בעצם זה מבוסס על הממצא של פרופסור ריפס, ומצאנו אחר כך תוספות כפי שתראו. בכל זאת טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית, שגם בדילוגו האותיות וגם במיקום שלה יש משמעות חשובה ביותר. אם כן, נראה את הטבלה. כן, בטבלה הזאת אנחנו רואים פה משפט מעניין. ט' באב דיבה. כלומר, תשעה באב, השורש שלו זה דיבה, לשון הרע, ועשו דיבת הארץ רע. המרגלים, איפה זה מופיע? פשוט לא יאומן. זה מופיע בדיוק במיקום, בתורה. ויבכו העם בלילה ההוא. הבכייה הזאת של תשעה באב הייתה מקור לכל הצרות. וזה מה שמופיע פה, בכייה. הכף הזאת. אם כן, זה המקור של תשעה באב. הפרשה היא פרשה שלך, דרך אגב, מעניין. והדילוג של האותיות זה 22, אתם רואים פה 11, בגלל שיש שורה אחת של הבדל, כלומר, הכל לא מופיע אות אחרי אות ב-22, ב-22 נרמז גם על השור של החץ, שפגעו ב-22 אותיות א', בתורה כפי שמובא עליך, שכתובה בסדר א', לא יאומן. עכשיו, צרות נוראות שהיו בתשעה באב וטו באב, אם כן, חורבן אחד, חורבן אחד, כן, בית ראשון, בית שני, פשוט לא יאומן. והצרות, כמובן, בבל, בית ראשון, שיחריב חורבן בית ראשון, ורומא, אדום, בית שני, ממשיכים הלאה, ורואים את יוון, כן, אומנם זה הפוך, אבל זה מרמז על דין, יוון מופיע פה במדי. ממש כל הגלויות של עם ישראל שהן תוצאה של חטא המרגלים, כן? טבלה מאוד מאוד משמעותית, וטבלה מאוד משמעותית כפי שהיינו, דבר ראשון, כל כך הרבה מילים שקשורים מופיעים במקום אחד, והדילוג 22 אותיות, וממש כל הגלויות, בבל, מדי, יוון, רומא, אדום, כל אלה מופיעים פה, כן, כדי לדעת שזה השורש של חטא המרגלים. בכו בלילה ההוא, כפי שמופיע בבכו בלילה ההוא, הקדוש ברוך אמר להם, אתם בכיתם בכייה של חינם, כל ההיסטוריה תבכו בכייה אמיתית, לחזק את האמונה. וכפי שהזכרנו הרבה פעמים, ש... היסטוריון צרפתי עשה מחקר תשעה באב ליהודים, מצא יותר מהצרות מבית ראשון, בית שני, גירוש ספרד, גירוש יורשייה אנגליה, יורשייה ומלחמת העולם הראשונה פרצה תשעה באב, הפיצרון הסופי של היטלר בתשעה באב ומלחמת העולם הראשונה ממש בתשעה באב ההכנות לשנייה, שכבר אומנם בי"ז אלול, קצת אחרי אב, אבל בעצם מאב כבר התחילו הצרות, ככה שהוכחה ברורה שיש פה השגחה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, תבכו בכייה אמיתית שתחזק את האמונה, וזה האמונה, זה היה השורש של חטא המרגלים, כן, לא האמינו, עד מתי נצאו בים הזה, עד מתי לא יאמינו לי. ולכן רק היה תיקון אמונה, וכשרואים איך כל הדברים האלה קרו בתשעה באב, הטבלה הזאת היא ממש טבלה מוכיחה בעליל את האמיתות של הקודם בתורה, הכל בתורה. כן, טבלה חשובה ואקטואלית ומשמעותית לחודש אב.